אחד היסודות הכי הכי חשובים עכשיו בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בגלים כל כך סוערים של מאורעות הזמן, זה להתחזק בין אדם לחברו בעין טובה ובאהבת ישראל. כיצד אנחנו מקיימים את זה הלכה למעשה? במקום שאדם יכול לעשות חסד עם השני, דבר מאוד גדול. עכשיו זה פסח, קמחא דפסחא, לעזור אחד לשני, מי שביכולתו כמובן, ולא משנה, אחד המרבה, אחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו לאבינו שבשמיים. אבינו שבשמיים רוצה שנתחזק באהבת ישראל. הנקודה השנייה של להתחזק באהבת ישראל בין אדם לחברו, זה לימוד זכות. אנחנו צריכים מאוד מאוד להתחזק, ללמד זכות עכשיו, אין בכלל על עם ישראל ואין בפרטיות. הרבה פעמים אנחנו נתקלים שאנשים לא מתנהגים בסדר, איתנו, בכלליות, לא משנה. לא תמיד האנשים מתנהגים בסדר. אבל הלימוד זכות זה שהרבה פעמים אנחנו יכולים להתבונן וצריכים להתבונן שאדם לא מתנהג בסדר, אבל הוא לא כל כך אשם בזה שהוא לא מתנהג בסדר. הלחץ הנפשי שלו, המקום שבו הוא גדל, המאורעות של החיים שלו, להתבונן בזה, וזה הלימוד זכות האמיתי מאוד. למה אנחנו הרבה פעמים אנוסים שאנחנו מתנהגים לא בסדר? בגלל הלחצים הנפשיים, המצוקות הנפשיות והטבעים וההרגלים שהתרגלנו בהם. וזה לימוד זכות גדול מאוד, על כל אחד מוטל, מאיתנו מוטל העניין הזה, להתחזק וגם להעלות את זה בתפילה, להגיד לבורא עולם, לא תמיד אנחנו מתנהגים בסדר, אבל אנחנו לא אשמים בזה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.